שלום, אני מגי, מנהלת האירועים בקונפטי, אולם מסיבות ברמת השרון. יש לנו אולם דינמי, גדול 160 מטר, מחולק לשני חללים. ניתן לעצב אותו לכל אירוע, החל מימי הולדת, מגיל שנה ועד 120. אנחנו עושים אירועים פרטיים, עסקיים. כבר סגרו אצלנו אירוע חג, כל המשפחה ליל סדר כאן אצלנו. סדנאות, חוגים, הרצאות. המקום מכיל עד 120 אנשים. יש שתי אופציות, או שהלקוח ייתן לנו להחליט בשבילו, יגיד לנו מה הרעיון, ואנחנו נבנה לו תוכנית מא' ועד ת', והוא יכול להחליט בעצמו מה הוא רוצה שיהיה, איך זה ייראה, איך המקום ייראה. הרעיון הוא שתזמינו את האורחים, אנחנו נעשה את כל השאר. והכל זה באמת מכל טוב, זה 20 סוגי ממתקים וחטיפים בימי הולדת, זה 3 טעמים של שתייה, כוח אדם שמטפל את האירוע, ההורים יושבים בפינה שלהם. כשלקוח מגיע לכאן, התחושה שאנחנו רוצים להעביר לו זה שהוא נמצא בבית. שהוא עושה את האירוע בבית שלו, פשוט בלי כל הבלגן. בלי לסדר, להכין, לערוך, לנקות אחר כך, לסדר. מרגיש שהוא נכנס הביתה, מארח אצלו את האנשים, פשוט באים ועושים את העבודה בשבילו, במרכאות. קונפטי, אולם מסיבות, רמת השרון, תרימו אלינו טלפון, ואנחנו נעשה את האירוע שלכם למושלם ביותר.